שלומות, העניינים. טוב, אז למי שלא מכיר אותי, אני נוף, אני בוגר המכללה ואני מרצה במכללה כמה מקצועות שונים, כמה נושאים. אני מלמד אבלטון, אני מלמד סינתזה, אני מלמד תיאוריה מוזיקלית ואני מלמד סאונד. מלא מקצועות, מאוד אוהב ללמד, כן, מאוד אוהב ליצור, מאוד אוהב להפיק מוזיקה, אני פסנתרן מגיל מאוד צעיר ואני מפיק מוזיקה גם מגיל 16 בערך, כבר הרבה זמן. ומה שרציתי לדבר איתכם היום עליו זה מעין דרך חדשה, מקווה שתהיה חדשה לחלקכם, כאילו הנושא של השיעור זה סינתזה מחוץ לסינתסייזר. אין לי עברית במקלדת, אני עושה הקלדה עיוורת כאן, בגלל זה זה נראה כזה עילג. סינתזה מחוץ לסינתסייזר. והרעיון הוא בעצם זה שאני רוצה להראות לכם, כאילו אם אני אנסה רגע להסביר למה אני מתכוון שאני אומר את זה, זה לדבר על איך אני מעצב צלילים ואני שם לעצמי איזושהי מגבלה. אני היום כאילו מראש בדרך ליצירה, בדרך ללעצב צלילים, בדרך לליצור מוזיקה, אני מציב לעצמי כמה מגבלות. והמגבלה הראשונה תהיה שאסור, אסור לי, מי שמכיר אותי יודע שאני אוהב להגביל, כאילו, אוהב מגבלות, אז אסור להשתמש בסינתסייזר. ויהיה אסור גם, עם זאת, גם אסור להשתמש, להשתמש בפריסטים. פריסטים, מי שלא יודע, דברים שמוכנים מראש, זאת אומרת שאני מגביל את עצמי, אני לא הולך להשתמש בכל מה שנמצא בסאונדס או בדראמס או באינסטרומנטס, כאילו אני לא הולך לגעת בדברים האלה בכלל, ואני אנסה כן ליצור משהו בדרך אחרת מתוך המגבלה הזאת. אני אראה לכם כמה טריקים כאלה שאני אוהב להשתמש בהם. עוד מגבלה שהייתי רוצה להציב לעצמי, זאת באותו העולם הזה של המגבלות, זה שאסור לי להשתמש ב פלאגינים. חיצוניים. זאת אומרת, כל הדברים שאני אראה לכם היום זה דברים שצריך רק את התוכנה בשבילם. אני כאן גם בסטאפ, אני מחוץ לאולפן שלי ואני בסטאפ של לפטופ ועכבר וזהו, ואוזניות. אז כאילו אפילו מקלדת שליטה או דברים כאלה, כלום, אסור להשתמש בפלאגינים, אסור להשתמש בסינטי, אסור להשתמש בפריסטים. ומה הסיפור, כאילו למה אני עושה לעצמי את כל המגבלות האלה? עוד פעם, בטח מי שקצת מכיר אותי יודע ושמע אותי אומר את המשפט הזה כבר, שלמעשה אני מאמין שהגבלות מעודדות מעודדות עם עין, מעודדות יצירתיות. הגבלות מעודדות יצירתיות, וזה בעיניי כל כך נכון. הגבלה מעודדת יצירתיות, או הגבלות מעודדות יצירתיות, זה כל כך נכון, בטח אם אתם, לא יודע איך אתם, אבל אני עוד יותר בתקופה הזאת קשה לי למצוא את ההשראה במרכאות,
זאת אומרת, קשה לי, אתה יודע, לפעמים פשוט מנגינה נוחתת לך על הראש, וזה מדהים, וזה נהדר, וזה קורה, ואיזה כיף שזה קורה, אבל גם הרבה פעמים לא, ואתה עדיין רוצה, כאילו אני עדיין רוצה ליצור, ואז אחד הדברים שאני עושה זה מנסה למצוא איזשהו סט של מגבלות שאני אוכל להשתמש בהם כדי ליצור משהו מעניין, ליצור מוזיקה, שאולי דרך התהליך הזה של המגבלות אני אמצא איזשהו השראה, כן? שזה לרוב מה שקורה לי, כן? למרות שלפעמים זה גם בסדר לנסות ליצור ולא יוצא כלום, זה מעולה גם להתאמן. עשיתי כאן איזשהו דמו, אם אתם רוצים אני אשמיע אותו בסוף, לפני שהתחלנו. נקרא הכין אותי מראש, ואני רוצה להתחיל כאילו פרויקט חדש לגמרי. אני רוצה לקחת את האלה, שים אותם כאן או משהו. נראה אותם כזה בלמעלה של המסך, שנזכור אותם. אוקיי, אני רוצה להתחיל, בוא נעבור למסך. הארנג'מנט והקונספט הראשון שאני רוצה להראות לכם של עיצוב סאונד זה קונספט כזה שבעצם אפשר להתחיל מכל בסיס, כל סאונד יכול להפוך להיות כל סאונד. רגע, מה? אני חייב לחזור למשפט הזה, אני חייב רגע להדגיש את זה. כל סאונד, כל צליל יכול להפוך להיות כל צליל. צליל, נו, איפה הלמד? או, צליל. אוקיי, כל צליל יכול להפוך להיות כל צליל, ואני יודע איך אתם, כאילו, מה קורה לכם עכשיו, אתם כאילו, וואה, לא יכול להיות, אתה עובד עלינו, לא יכול להיות שכל צליל יכול להפוך להיות כל צליל, אבל זה כן, זה נכון, כל צליל יכול להפוך להיות כל צליל. ואז עם המחשבה הזאת שכל צליל יכול להפוך להיות כל צליל, זאת אומרת שאני יכול להתחיל מכל צליל, זה לא, כאילו, זה לא משנה, ואפילו אין לי כאן איזשהו סאונד מסוים, אתם מוזמנים לרשום לי בצ'אט, מה הייתם רוצים, עם איזה קטע אודיו, כאילו, זה יכול להיות גיטרה, זה יכול להיות פעמון, זה יכול להיות פסנתר, זה יכול להיות מה שאתם רוצים, איזשהו אודיו, איזשהו מקטע אודיו שאני אקח, ובזמן שאתם כותבים לי בצ'אט רעיונות שאני אשתמש בהם, הייתי רוצה כל כך להדגים שזה יכול להיות כל צליל, שאני מתחיל לעצב אותו ולהפוך אותו וללוש אותו, מתחיל ללוש את החומר וליצור ממנו צליל חדש, אני אעשה את הדבר הכי פשוט, שזה נפתח ערוץ אודיו, ואני יחוות אותו להקליט מהמיקרופון של הלפטופ, מהמיקרופון ה... לא כזה טוב של הלפטופ, נחמש אותו כאן, ואני פשוט אלחץ אקלט, אני אסתום את הפה, ואני אתן לו, יש לי כאן מזגן שדולק, ואני אתן לו פשוט להקליט כמה שניות, בתור הבסיס של הצליל הראשוני הזה שאני אחרי זה ייקח וילוש אותו ויעשה ממנו משהו אחר. טוב. זהו, כן, הקלטתי כאן איזשהו כלום, כאילו איזשהו שקט. כבר נחמד שיש לו איזשהו קצב כזה, אני לא יודע אם אתם שומעים, אני אעשה טריק של אלופים, שזה consolidate, consolidate זה לאחד, מי שלא מכיר, קיצור דרך Ctrl-J, אני עושה כאן Ctrl-J, Ctrl-J, אבלטון תחשוב רגע, ועשיתי קונסולידייט. למה עשיתי קונסולידייט לדבר הזה? שאני עושה קונסולידייט, אבלטון עושה ברקע פעולה נוספת שנקראת נורמלייז. נורמלייז זאת אומרת שהיא תיקח את הווליום הכי גבוה ותסמן אותו שהוא בנקודת האפס, זאת אומרת במקסימום ווליום. אני יכול לראות שלפני שעשיתי קונסולידייט, אני אעשה קונטרול C כאן, הגיין כאן, בצד הזה, אם אתם רואים על מה נדבר, נדבר על זה. כן, לפני שעשיתי consolidate, הגיין כאן מופיע ב-FSTB, אחרי שאני עושה consolidate,
אחרי שאני עושה קונסולידייט, אחרי שאני עושה קונסולידייט, הוא הופך להיות מינוס 36.7 dB. למה זה, מה, זה הנורמלייז, זה מה שקורה כאן, כאילו מה קורה כאן? אבלטון אומרת, בוא נסמן את המקסימום ווליום שקורה כאן, שהוא נמצא במינוס 36.7 dB, וננמיך את הקטע אודיו ככה שאם אני אגביר אותו חזרה לאפס, אני אעשה עליו דאבל קליק, הוא יהיה בווליום המקסימלי שלו. זאת אומרת, הגברתי, עכשיו מה שיש לי כאן זה בייסיקלי רעש. אני אנמיך כי זה בטח בווליום מטריד. רעש, כי אין לי כאן, זה מה שיש לי לעבוד איתו, עם זה אני הולך להתחיל. נופי, יש שאלה. כן. רגע, מה הדרך הקיצור שעשית על הקונסולידייט? קונטרול ג'יי, קונטרול ג'יי. סגר. רשם כאן קונטרול ג'יי בצ'אט. תכתבו לי בצ'אט, מה הייתם רוצים שאני אשתמש פה? חוץ מההקלטה הזאת של השקט, למרות שאני אמשיך גם, אולי אני לא אתייחס למה שאתם כותבים, אבל מה שבא לכם. גם מוזמנים להוריד את המיוט ופשוט לדבר, כמו שאני מתעסק עכשיו, זה היה מעולה. אוקיי, אז יש לי את הרעש הזה. כבר נחמד שיש לו איזשהו קצב, אני לא יודע למה יש לו איזשהו קצב, אני חושב שזה כאילו המחשב שלי צועק הצילו, שאני גם מנסה להקליט, גם מנסה לפתוח את הזום וכאלה, אבל יש איזה משהו נחמד, שיש לזה איזשהו קצב. ומה שאני הולך לעשות, זה פשוט אני אקח את הקטע אודיו הזה, ודבר ראשון, אני אמתח אותו, אני ממש ממש אמתח אותו למקסימום האפשרי. מי שלא יודע איך מותחים, אז אני מרחף כאן בפינה הימנית למעלה של הקליפ, מופיעים לי סוגריים כאלה, ואז אני לוחץ שיפט, לפני שאני לוחץ על העכבר, אני יכול לראות שיש לי חץ קטן ליד הסוגריים, ואז אם אני אגרור, אני לחץ ואגרור, אז אני מתח את הקטע האודיו הזה, מופיע. אנחנו לא נשתמש בכל הדבר הזה, אבל כן. מתחתי את זה עד שאבלטון לא הסכים יותר למתוח לי. לא. עכשיו זה נש... כן. איך זה עובד במק? במק, מה הדרך? אני חושב שזה או שיפט או אופשן, אני לא בטוח. אני חושב, יש מצב שזה אופשן, אם השיפט לא עובד לך. אוקיי, בוא נשמע את זה עכשיו. קצת סרט אימה כזה, אני לא יודע אם אתם שומעים. נכון, סרט אימה, משהו קצת נורא, קצת חורק, לא יודע כמה זה מעורר בי השראה מוזיקלית לבינתיים. אבל הסיבה שזה נשמע כמו שזה נשמע, זה בגלל דבר מאוד נחמד שקוראים לו וואו, שנמצא כאן בחלק התחתון של המסך. הוואו משתמש בכל מיני אלגוריתמים כדי לנהל את המתיחה הזאת. זאת אומרת שאני מותח, אבלטון צריכה איכשהו להשלים את החסר כדי שהגובה צליל לא ישתנה. נכון, אתה חייב להיות על וורפ, אומר, וצודק כדי שהשיפט יעבוד. אני יכול להחליף כאן עכשיו לאלגוריתמים שונים ואני אקבל תוצאות שונות. למשל אם אני אלפיץ, זה יישמע ככה. כן, קצת רעשים כאלה. אם אני אהיה על טונס, משהו מעניין הולך לקרות. זה קצת כמו מודם כזה של פעם, שמתחברים לאינטרנט או משהו כזה, או מדפסת ישנה. אבל זה מתחיל להיות מעניין כי אני מתחיל לשמוע ממש טונים, אני ממש מתחיל לשמוע צלילים. אם אני אשנה כאן את הגריין סייז, אני אקבל תוצאות קצת שונות. טקסטשור הוא נורא נורא כיף. אולי אני אדבר רגע על טקסטשור, על איך הוא עובד, כי אני חושב שאנחנו נשתמש פה כמה פעמים היום. למעשה כל האלגוריתמים האלה עובדים על ידי איזושהי שיטה של לקחת את החתיכה ולשכפל אותה כמה פעמים. טקסטשור עושה בדיוק את זה, הוא לוקח חתיכות והוא משכפל אותן כדי להשלים את החסר שאני מותח את האודיו, אבל הוא חותך את החתיכות לממש ממש חתיכות קטנות,
החתיכות הממש קטנות האלה, אנחנו קוראים להם גריינס, גרגירים, ואני יכול לשלוט על הגודל של הגרגירים מגרגיר ממש קטן שעשוי רק משתי טיקים, שני פיקסלים אפשר לחשוב עליהם, שני נקודות בזמן, עד ל-263 נקודות, גריין סייז כאן, והפלקס מה שהוא עושה הוא יפזר את השכפולים האלה בזמן, לפעמים קצת קדימה, קצת אחורה וכל מיני כאלה. אני כרגע הולך להוריד את הפלקס לחלוטין למטה, אנחנו נשמע גם איך הוא, מה הוא עושה. אני מוריד אותו לאפס, ועכשיו, בגלל שכל מה שזה עושה זה משכפל בעצם את הקטע אודיו לחתיכות ממש ממש קטנות, מגודל מסוים, אם אנחנו נהיה על חתיכה גדולה, אז אנחנו נשמע איזשהו קצב מתחיל להתנגן. אפשר לשמוע איזשהו כזה, כמו איזה מנוע שעובד. נכון? שומעים איזשהו קצב, ואם אני אהיה על חתיכה ממש קטנה, הקצב הזה יהפוך להיות כבר גובה צליל. ממש כמו איזשהו אוסילטור, כמו איזשהו צליל, כן? כבר ממש צליל שאני יכול לעבוד איתו ולהתחיל לשחק איתו. אני יכול לנסות לחפש כאן איזשהו גובה צליל שאני אוהב, אני אפילו אקח, אני אלך לאודיו אפקט ואפילו אני אקח את הטיונר כדי לנסות לכוון כאן את הצליל הזה. אני די קרוב, אני די קרוב, פאדיאז פלוס 9, אז אפשר ללכת כאן להוריד 9 סנטים. זה אמור להיות בדיוק מכוון לפאדיאז. כן, נחמד. באותה מידה יכלתי לא לכוון כאן את ה-9 סנטים ואז לנסות טיפה להוריד את הגריין סייז, אני אשים כאן 24, יכול להיות שזה... התרחקתי דווקא? כן. זה 23. ה-G. כן, זה קצת יותר קשה ככה לכוון. נעשה כאן קונטרול Z, הפלוס 9 עבד לנו, המינוס 9. מכוונים עכשיו לפאדיאז, יש שם סאונד בס כזה יפה. כיוון שאם אני אוריד את הגריין סייז למשהו קטן יותר, יהיה לנו צליל גבוה יותר. ואם אני אוריד אותו למשהו נמוך, פה ממש צלילים נמוכים. עכשיו אני לקחתי שקט, כאילו לקחתי לא שקט אבל רעש של חדר, ועשיתי את זה ממנו. אתם יכולים לעשות את זה עם כל דבר. בוא ניקח סתם, אני אלך לסאמפלס וניקח איזשהו סאמפל של טופים או משהו, נגיד את זה, זה יכול להיות, זה לא חייב להיות טופים, זה יכול להיות כל דבר, אבל לקחתי כאן איזשהו סאמפל של טופים ואני פשוט ממש אמתח אותו עוד פעם, מותח אותו עד שאבלטון אומרת לי שהיא לא יכולה יותר, ובעצם לא נותנת לי יותר, ואני אעביר את זה כאן לטקסטשור. אני אוריד את הפלקס למטה, אוריד את הגריין סייז, ואני אקבל עוד פעם אוסילטור. וואו, זה מגניב. ואני מקבל כאן גוון שונה לחלוטין ממה שקיבלתי מהרעש של החדר. אני אקח כאן, בוא ניקח משהו שכבר יש לו צליל, בוא ניקח פסנתר או משהו, יאנו, איזשהו סתם בקן, איזשהו כזה תו או משהו, זה טוב נגיד, ונעשה את זה לפסנתר. אני יכול לייצר ממנו איזשהו אוסילטור כזה, טקסטור, ואת הפלקס. מקבל כאן איזשהו סאונד אחר. אני אשנה את הגריין סייז, הסאונד ישתנה. הפסנתר לא היה כזה מעניין, אולי ניקח משהו, אולי משהו כזה יהיה יותר מעניין. אוקיי,
זה יפה. כן. מה שנחמד בהקלטות של תופים או בהקלטה כזאת של רעש, זה שזה מוסיף המון תנועה, כאילו תקשיבו כמה תנועה יש כאן בהקלטה הזאת של התופים, בדגימה הזאת של התופים שמתחתי. כאילו אפשר לשמוע את הצליל מגיע והולך ובא והולך ופתאום יפתח. סאונדים מתחתיים כאלה נורא מיוחדים שאני מנחש שבטח אפשר להגיע אליהם עם, לא מנחש, כאילו אני יודע שאפשר להגיע אליהם גם עם סינתסייזרים ובטח עם כל מיני סינתסייזרים מחוכמים יותר כמו אופירייטור וסרום וכאלה, אבל דווקא בשיטה הזאת אני מגיע למשהו שהרבה פעמים לא יוצא לי עם, כאילו שאני עובד עם סינתזה, זה שאני מגיע לתוצאות נורא לא צפויות, מאוד מהר. לא ידעתי איך זה הולך להישמע, וזה כבר נותן לי כל מיני רעיונות, ואני יכול לבחור כאן חתיכות כאלה שאהבתי, כמו זאתי. ולקח אותה, ופשוט ישים אותה בצד. אשתמש בה, למשהו, אני לא יודע עדיין למה, אבל אני אעשה איתה משהו. עוד דבר נחמד שאפשר לעשות עם האלגוריתמים כאן, אחרי שיצרנו איזשהו צליל, בדיוק על בי, קודם אהבתי את ה-24 הזה, אז עכשיו זה לא מכוון בכלל. Nice. הדבר הנחמד שאפשר לעשות עם האלגוריתם המתיחה כאן זה לתת לו איזושהי תנועה. זאת אומרת, אני אלך כאן ל-envelopes ואני בעצם במקום לשחק כאן עם ה-grain size שאני לגמרי יכול, כן, ומוצא כל מיני תוצאות מעניינות, אני אעשה מודולציה על הגריין סייז הזה, זאת אומרת, אני אעשה איזשהו שינוי לאורך זמן על הגריין סייז כאן, ואני עושה את זה על ידי לחיצה על envelopes, לחיצה על הגריין סייז, מוודא שכאן רשום לי קליפ וגריין סייז, אני נחץ כאן על envelopes, ואני יכול לראות שיש לי כאן קו שרשום לי אחוזים בו, 100% בצד אחד, ואני יכול להגיע עד 0%. 100% מסמל את הערך שבה הגריין סייז נמצא, זאת אומרת שאם נשים אותו כאן על 200, והאנבלופ שלי כרגע על 0, זאת אומרת הוא הביא אותו למינימום, ואז אני יכול לייצר כאן קו כזה שבעצם מ-200 גריין סייז, הגודל של הגרגיר בעצם קטן, ואנחנו נשמע את זה, משתנה, הופך מקצב לגובה צליל, והגובה צליל יעלה. נכון, כזה ויפ בסוף, שזה נחמד. אפשר לעשות גם את ההפך, כזה. זה נחמד כאן. אני אהבתי את זה. ואז אפשר לעשות כאן בזנב שלו, מעין צ'ק גריין סייז יעלה שוב. נחמד. יכול לקחת עכשיו את החתיכה הזאת וגם להגיד, אוקיי, אני אשתמש בה אחר כך למשהו, לא יודע למה, אני אשתמש בה למשהו. ככה כאילו, זה התהליך שאני אעשה בו. אני יכול לקחת את התהליך הזה עוד שלב אחד קדימה, עוד יותר להעמיק עם הדבר הזה, ולמצוא כאילו
תמיד המחשבה שלי זה איך אני יכול לעשות את זה יותר, עוד יותר נורא ממה שזה, עוד יותר מתוחכם ממה שזה. ולא תמיד, אלא לפעמים. בוא נחזיר כאן את הגריין סייז לגריין סייז קבוע, נמחק מכאן את את האוטומציה הזאת, ונשאר כזה עם צליל. אולי ננסה איזשהו צליל גבוה דווקא, ונעלה את זה. אוקיי, יש לי כאן את הצליל הגבוה הזה, ועכשיו אני אקח אותו, ואני אחתוך אותו, ואני אעשה לזה עכשיו consolidate, שוב. זאת אומרת, אני אאחד אותו עם עצמו, אבלטון תכין ממנו עכשיו קובץ חדש, ברגע שאני אעשה consolidate. שנשמע ככה. וזה נחמד, כי עכשיו אני יכול לקחת את הצליל הזה, אני אשים אותו בצד כאן בערוץ חדש, ואני אמתח אותו שוב. זאת אומרת, הקלטתי משהו, מתחתי אותו, עשיתי לו קונסולידייט, מתחתי אותו, בחרתי חתיכה ממנו, עשיתי לה קונסולידייט ומתחתי אותה שוב, ועכשיו אני יכול או להשתמש עוד פעם בגריין סייז כדי לנסות לעצב את הצליל, או להשתמש באלגוריתם אחר, למשל ביטס, כדי למצוא כאן איזשהו רעיון ריתמי כזה. אני שומע כאן כל מיני תבניות כאלה, אבל אני אקח איזושהי חתיכה. זה נוף. כן. אתה יכול להסביר מה ההבדל בין החצים האלה? כן. אחלה שאלה. אז החצים האלה בעצם קובעים איך האלגוריתם נהג. חץ הלוך חזור הוא הדיפולט, הוא בעצם אומר, תיקח את החתיכה הזאת, תשכפל אותה, אבל תסובב אותה. תעשה לה ריברס, ואז תיקח את החתיכה הזאת, תשכפל אותה, תעשה לה שוב ריברס. ככה, קדימה אחורה, קדימה אחורה, קדימה אחורה. אפשר לשמוע את זה? אנחנו שומעים וואם וואם, וואם וואם, כן? כי הוא מנגן את זה קדימה ואז אחורה, ואז קדימה ואז אחורה. רק קדימה, זאת אומרת, כל פעם משכפל ומשאיר את הכיווניות באותו מקום. אפשר לשמוע דם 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 דם, וחץ קו אומר תנגן את זה ותעצור, תסתום את הפה. אז אנחנו נשמע כל מיני קליקים כאלה. הרבה שקט, הרבה שקט, כי מתחתי אותו נורא נורא. מה שאני יכול לעשות כאן, בוא ניקח דווקא את ההתחלה של הדגימה. תכן את ההתחלה של הדגימה. יפה, אני אעשה... מה שנחמד לי בדבר הזה, זה שאני יכול להוסיף עכשיו, עשיתי כאן איזה שתי תיבות, בוא ניקח איזה שתי תיבות כאלה. ואני יכול להוסיף כאן כל מיני... זה ארבע תיבות, אני רוצה רק שתיים. אני יכול להוסיף כאן... בעצם כרגע הביטס עושה את זה לפי הטרנזיינטים. הטרנזיינטים זה הנקודות האפורות האלה, המשולשים האלה. כן? שאבלטון על דעת עצמה מוסיפה, הם בעצם אומרים שינויים משמעותיים בעוצמה, זאת אומרת שהיה לי מקום שקט ובבת אחת נהיה חזק, כמו שרואים כאן, כאן שקט ואז נהיה חזק יותר, ואז אבלטון אומרת כאן אני מסמן את נקודה, ולפי זה האלגוריתם מסמן כאן את החיתוכים ואת השכפולים שלהם. אסביר כאן את הדברים הכי על רגל אחת שאני יכול, כי אני יודע שאנחנו מוגבלים בזמן. בכל מקרה, אני יכול ליצור טרנזיאנטים בעצמי, זאת אומרת, אני יכול לייצר כאן כל מיני נקודות כאלה, אני ייצר כאן כל מיני נקודות כאלה, ואז אני יכול דרך הנקודות האלה לייצר איזושהי תבנית ריתמית, אולי. אולי לא, אני נמחק אותך, ביי. נמחק אתכם גם. כן. בוא נשמע את זה. כן.
יוצר כאן איזושהי ריתמיקה כזאת. נחמד. בוא נשמע את זה רגע בלופ. גם לא יצאו לי בדיוק על הגריד, זה לא כזה נורא, האמת שזה נחמד אפילו שהם לא בדיוק על הגריד. זה תמיד נחמדה. נייס. אני יכול עכשיו לקחת את זה ולעשות לזה שוב קונסולידייט ואז שוב למתוח לו, ואם אתם קולטים את הסיפור זה יכול לא להיגמר אף פעם, אבל אנחנו נתקדם מזה. אולי נעלה את זה אוקטבה? זה אחלה רעיון, זה אחלה תבנית ריתמית שאני יכול להתחיל איתה, להתחיל לעבוד איתה, לעשות איתה משהו. יש כאן כל מיני סאונדים, זה לא נחמד. זה אחלה סאונד, סאונד מגניב. אני אבחר כאן עוד איזשהו סאונד, אני מחפש כאן איזשהו סאונד יציב קצת מהטופים, אפשר לעשות ממשהו חדש, כן? אני אוהב כאן את ההתחלה, את המכה הזאת. נחמד גם. בוא ניקח את המכה הראשונית הזאת. משהו מעניין קורה בה. נשים אותה כאן במקום אחר משל עצמה, ונוכל להתחיל לעבוד עליה מבחינה... בצורה אינדיבידואלית יותר. כאילו אני אוהב את מה שיש כאן, הדבר הראשון שאני אעשה עם זה, הדבר הראשון שאני אעשה תמיד עם חתיכות כאלה, זה לכוון אותם. אני רואה שהוא פחות או יותר A, אני חושב שזה פאדיאז, נכון? אז אני אכוון אותו לפאדיאז, הדבר הזה. כדי שזה יהיה פאדיאז, צריך להוריד אותו ב-3. אפשר להוריד אותו בכמה סנטים. הוא לא מאוד יציב מבחינת הפיץ שלו, אבל זה לא נורא. הוא אפילו סתם. אפילו סתם כאן באמצע הוא. אחלה סאב, אחלה באס, אני לא יודע איך אתם שומעים עם האוזניות דרך הזום וזה. יש לזה אחלה סאונד. איזה BPM אתם רוצים? מה בא לכם? מ-40? מה, אתה רוצה דאפסטפ או מיט? כן. אני אומר 130, 125. יאללה, משהו קצת יותר רגוע. 125. 130 זה גם טוב. 128, 127 וחצי, סתם, זה לא משנה. אוקיי, עכשיו רק כדי, כאילו אספתי לעצמי רק איזשהו אוסף של סאונדים, וכבר כאילו כבר דרך התהליך הזה יש לי כל מיני רעיונות. אני אפילו לא, אני רגע ימשיך להתעכב בעיצוב צליל, כי עדיין לא אין לי איזה רעיון ספציפי, אבל יש לי כבר איזשהו BPM אולי שבא לי לעשות, ואז בשלב הזה אני פשוט אקח איזשהו לופ טופים כזה, רק כדי שירוץ ברקע, בדרך כלל אני מחליף אותו בסוף, אבל רק איזשהו לופ טופים שיהיה לנו, בוא נעשה משהו כזה, האוס, משהו פשוט כזה, זה אחלה. זה אחלה, אני לוקח את זה, משהו פשוט, משהו נחמד, אפשר לשים אותו בלופ. אני יכול להשתיק כאן את כל הערוצים האחרים שלא הפריעו לנו, אני לא אצטרך להיות על סולו. כבר יש לי את התבנית הריתמית הזאתי, נשתיק גם את זה. נלך כאן הכל.
כבר נחמד, כבר מעניין, כבר כאילו מתחיל איזשהו רעיון, איזושהי התפתחות, רק עם הרעיון הריתמי הזה. בא לי לנסות לייצר מהדבר הזה בס. בא לי לנסות לייצר בו קצת יותר תנועה, קצת יותר בשר, ואז אני מתחיל להיכנס בעצם ל... אם עד עכשיו הצבנו צליל רק על ידי מתיחה ואלגוריתמים שונים של מתיחה, עכשיו אני מתחיל להיכנס לעיצוב צליל, לעבודה עם אפקטים. וכאן מגיעה המגבלה השנייה ששמתי לעצמי, שאסור להשתמש בפריסטים ואסור להשתמש בפלאגינים חיצוניים. זאת אומרת, כל האפקטים שאני אשתמש זה רק כאן מאודיו אפקט, דברים שלכולם יש אותם באבלטון. אני אקח כאן מהדרייב קולר, את אוברדרייב המעולה, כדי להוסיף עוד קצת אוברטונים לסיפור הזה. ומה שאני אוהב באוברדרייב זה שיש לו כאן את ה-EQ הזה, ואני יכול להחליט לאיזו אזור של תדרים להוסיף את הסאונד הזה, את הדיסטורשן הזה. אני יכול אפילו להקליט לו איזה אוטומציה, אני אקליט לו איזושהי אוטומציה, כנראה ש... כן, זה נראה לי דלק. אני אקליט כאן איזושהי אוטומציה, נעשה את זה. לא עובד לי, יש איזה לפטופ. בוא נעשה שוב. אוקיי, זה די טוב. אני יכול אפילו לקחת פדל או דיסטורשן. מוגזם לגמרי, אבל אני יכול להוריד לו את ה-dry wet. אולי too much בשבילי. בוא נוסיף לו משהו שיוסיף לו קצת תנועה, קצת אולי סטרפוניות, קורוס אנסמבל. מי שכאן עם אוזניות יכול לשמוע את זה בקלות, את ההשפעה של זה. זה נחמד מאוד. מה קורה אם אני מעלה כאן את הפידבק? אני יודע שרשמתי כאן שאסור להשתמש בפריסטים, אבל אני כן הולך להשתמש כאן בפריסט אחד שאני נורא אוהב, למולטי בנד דיינמיקס, מי שלא מכיר את הפריסט הזה, פריסט אגדי של אבלטון, OTT הידוע לשמצה ולהערצה. שיגרום לסאונד להיות סופר סופר מקומפרס בכל תחומי התדרים. אז כאילו נהיה סאונד מפלצתי כבר, ואז אפשר באמת להוסיף לו טיפ הריברב. נעשה את זה ממש 10% ריברב. כן. קצת הרבה תדרים גבוהים, אני משתמש כאן, אולי נעשה אפילו באוטו-פילטר, כאן איזושהי אוטומציה בסוף, שכזה יסגור קצת את התדרים הגבוהים. זה נהדר, זה קצת עם רזוננס אפילו, להגזים את זה עוד יותר. זה כיף, בוא נשמע את זה עם הביט, עם הביט טופים, אני לא יודע איך זה. כבר מעניין כאילו, בא לי לקחת את הדבר הזה, שים אותו כאן, אולי את ה... אולי אתפח אותך זה להזיז לכאן, אולי לייצר מזה איזשהו בייסליין, אפילו יחתוך אותו כאן, בוא נקטין את הגריד, יש עליה איזה זבוב. נקטין כאן את הגריד,
שש עשיריות זה טוב. נעשה מעין כאלה שמיניות. אולי אפילו יותר קטן, חלק מהנקודות. זה נחמד. אני יכול לשכפל את זה ואז להזיז את זה בזמן, למצוא נקודות אחרות מעניינות. זה נראה מנקודה מעניינת. הסוף הזה. אני אשכפל את זה ואז אני אמצא גם כאן נקודות אחרות. עוד אני עושה את זה על ידי לחיצה על קונטרול ושיפט. לוחץ קונטרול ושיפט, מרחף מעל הקליפ, ואז אני יכול להזיז כאן את הגל קול בכל מיני נקודות שונות. נעשה את זה. נעריך אותך אולי. זה נחמד, הטום הזה. נשמע את זה? זה קול, זה כבר מעניין. אני נמחה כאן, זה חתיכה קטנה. לא, יותר אהבתי. אוקיי. זה אמור לעבוד ביחד עם זה, בוא נשמע את זה רגע. אז זה אני לא יודע. זה נכון. אני אקח את החתיכה הזאת ונשכפל אותה. היא מגניבה, אבל לא לשכפל אותה. אני רוצה להוסיף לבאס קצת יותר פרקסיביות, אז אני הולך להשתמש בדראם באס, ואני אוריד קצת את ה-OTT. הדראם באס יש לו כאן את האופציה הזאת לטרנזיאנס, אני יכול להוסיף לו דגשים. ואני אקח כאן חתיכה קצת אחרת. בוא ניקח את הסאונד הזה ועכשיו נעשה אותו מעניין, כי כרגע הוא נשמע קצת כמו, אתם מכירים את זה שאתם שמים את הפלאפון שלכם על מגבר או משהו כזה, אז זה נשמע קצת כזה, כאילו מעין כזה, לא יודע, גליצ'ים כאלה של הפרעה אלקטרומגנטית, או כבל שלא עובד נכון או משהו כזה. בא לי לעשות את הסאונד הזה יפה, בוא נעשה אותו יפה. כי הרעיון שלו הוא מגניב, כאילו הרעיון הריתמי. אני הולך, כאילו, אני תמיד מתחיל עם מה שאני חושב שאני אומר לעצמי, את זה בטוח אני שם. ואני חושב שכאן בטוח אני שם ריבר. כאילו, אני אתחיל מזה אז. אני מתחיל ממה שאני יודע. כזה אומר לעצמי, מה אני אעשה? אני אתחיל מריבר. ו...
ואני בטוח יודע שאני רוצה שהוא יהיה סטריאופוני, אז אולי אני אקח פייזר או פלנג'ר, הייתי לעשות אותו סטריאופוני. זה נחמד, גם קורוס. זה נחמד. ועכשיו מה שאני חושב זה אולי אני יכול להפוך את הדבר הזה לאקורדים, כאילו שלא יהיה רק צליל אחד בודד. קצת מפריע לי שהוא לא מכוון בדיוק, אני מוריד אותו 4 סנטים. יש לו קצת אופי דיבורי כזה, אני לא יודע אם זה דיבור. אני רוצה להפוך אותו לאקורדים. דרך נהדרת, יש לי כל מיני אופציות לעשות את זה, אבל אני רוצה להראות לכם אחד מהאפקטים שאני הכי אוהב, שיצאו לאחרונה באבלטון, שנקרא ספקטרל רזונטור. מה שהדבר הזה עושה, הוא די עושה דומה למה שהאלגוריתם מתיחה של אבלטון עושה, זאת אומרת הוא לוקח את הקטע האודיו ומשכפל אותו, עושה לו דיליי למעשה. פשוט השכפולים הם כל כך קטנים, זה שאנחנו מקבלים כתופעת לוואי, או לא תופעת לוואי בכלל, זה המטרה שלו, איזשהו צליל נוסף. בוא נכוון אותו לצליל, אותו צליל שאנחנו עובדים בו, זה פאדי אז. דיקיי קובע את האורך של הצליל. זה כבר נחמד, אבל מה שאני יכול לעשות כאן, זה אני יכול להגיד לו לשנות את המוד שלו מ-internal ל-midi, זאת אומרת שהוא יקשיב לערוץ מידי חיצוני, אני אגיד לו תקשיב לערוץ מידי אחד, ערוץ מידי אחד נמצא כאן למעלה, אני אגור אותו למטה שיהיה לידו. תקשיב לערוץ מידי הזה, ניתן לו שם, נקרא לו קורץ. תקשיב לערוץ מידי הזה, ואל תהיה מונופוני, זאת אומרת, אל תנגן רק צליל אחד ברגע נתון, תאפשר לנגן כמה צלילים, אני מדבר על הכפתור הזה שנמצא כאן. לוחץ עליו, אז הוא הופך להיות פוליפוני, עם פוליפוניה של 8 צלילים, שזה לגמרי מספיק למה שאני רוצה לעשות. אז אני יכול כאן בעצם ליצור מידי קליפ חדש בערוץ קורץ, אמרתי לו תקשיב לקורץ, יש לי כאן ערוץ מידי קליפ חדש, ואני יכול עכשיו לכתוב את התווים בעצם, את האקורדים שאני רוצה שזה ינגן. שימו לב, זה לא, הוא לא סינתסייזר, כאילו האפקט הזה לוקח את המידע שקיים ופשוט משכפל אותו באורכים הנכונים כדי ליצור כל מיני צלילים בגבהים שונים. הוא עושה את זה גם בדרך מעניינת, בדרך ספקטרלית, זאת אומרת שהוא עושה את זה על ידי המרה של האודיו לתמונה, ואז מתמונה ממיר את ה... עושה את השכפולים בתמונה, ואז ממיר את זה חזרה לאודיו, וזה מה שאנחנו שומעים. פאדי אז זה הסולם שלנו, אז אני אעשה כאן אקורדים יפים בפאדי אז, נתחיל בפאדי אז, למה לא? מה אתם אומרים, מז'ור או מינור? כן, סער? מינור. מינור, טוב. בוא נעשה אז פא דיאז מינור 7-9. אה? אה? שמעתי מישהו מדבר, אבל אז לא הבנתי מה הוא אמר. אז אני ממשיך. אני אפילו אוהב להשתמש בדברים האלה בגלל שאני כאן בלי פסנתר, אני לא רגיל לנגן ישר מה אני רוצה, אבל אני כאן בלי מקלט שליטה, בלי פסנתר, בלי כלום, אז אני אפילו ידליק כאן את הסקייל, יפעיל כאן פאדיאז מינור, שיהיה לי חיים קלים, וילחץ כאן על הסקייל למעלה, ואז יהיה לי ממש קל לערוך כאן את הצלילים, ויצטרך להתעסק אם זה בסולם, זה מחוץ לסולם וכאלה, אני פשוט אעשה לזה דופליקייט, יקטין כאן, ונשנה כאן את זה נגיד לכאן, ואת זה נגיד לכאן.
כאן. ועכשיו בוא נשחק אולי קצת עם ה... בוא נשמע את זה רגע, לפני שאני ממשיך לשחק, אני לא יודע איך זה נשמע בכלל. נעשה אולי אקורד אחרון אחר. זה יותר נחמד. אוקטבה אחרת. זה יפה, זה נחמד. אני יכול עכשיו לשחק אולי קצת עם הוויסינג, להוריד כאן כמה צלילים, לגרום לאקורדים האלה להישמע קצת יותר יפים ואסתטיים. זה עניין של טעם מה שאני עושה עכשיו. פשוט משחק כאן עם הגבהים של הצלילים השונים, כדי אולי לייצר איזושהי מלודיה פנימית כזאת. יש לי אפילו אפשרות כאן ליוניסון, זאת אומרת שזה יעשה שכפולים של הסאונד. בעיניי זה כאילו, לא יודע מה איתכם, אבל אני אהב כאן, אני חושב שזה יצירת מופת מטורפת. לגמרי, זה ממש טוב. ואתם עדים כאן לדבר חסר תקדים שלא קרה לעולם. ממש לא התאמנתי על זה רגע לפני שהתחברתי לזום, והכל נכון בראש. נוף, הרבה זמן לא אמרת להיט אומני מיסטרי. לגמרי, להיט המוני מיסטרי, תודה שהזכרת להגיד, זה חד משמעית הולך להיות להיט המוני מיסטרי. בוא נשמע את זה רגע עם הקצב. נשמע את זה עם הבאס. נשמע את זה גם עם הבאס. אולי הסאונד הזה פחות מתאים לנו? למרות שהוא מגניב, יש לו קטע? אני יודע מה מפריע לי. מפריע לי בעצם זה שהאקורדים כאן משנים את הגובה צליל, אבל הבאס לא. אז אני פשוט הולך לשנות גם את הגובה צליל של הבאס. אפילו בשלב הזה אני יכול לעשות משהו כמו consolidate לכל הדבר הזה. לא מתבייש. רק כדי שיהיה לי קל לערוך את זה וכאלה, אני אחתוך את זה כאן, יחתוך את זה אמרתי, יחתוך את זה כאן, ואז זה צריך להיות 2, 3 למעלה, וזה צריך להיות מינוס 4, אני אשמע את זה. אולי אני אעשה איזה קונסולידייט עצמאית. לזה וגם לזה, אנחנו נגיד לתוצאה קצת יותר טובה, זה פלוס 3, זה מינוס 4.
אני לא אוהב את זה. אני אעשה מלא קונטרול Z. כן, גם דברים כאלה קורים. אני תמיד אומר שכאילו זה העבודה שלך בתור מפיק. העבודה שלך בתור מפיק, מישהו יש לו רעיון? ומה אני הולך להגיד? בטוח שמעתם אותי אומר את זה, מי שמכיר אותי כאן. עבודה שלך בתור מפיק הוא לדעת מה אתה אוהב, להחליט את זה אני אוהב, את זה אני לא אוהב, וככה ליצור. אני את זה לא אהבתי משום מה, משהו כאן לא מסתדר לי בדיוק. לא יודע אם אני סתם אוכל תסביך. כאילו יש משהו שממש משתלב ומתמזג, אבל הצליל הזה הוא באמת יש לו משהו צורם קצת. כן, משהו לא עובד איתו. מי אמר את זה? אני גלעד. גלעד. מה המצב, נור? בסדר. כיף להיות. גלעד אומר, ואני מסכים איתך ממש. אוקיי, בוא נחליף אז רק את זה. גם יכול להיות שזה התפקיד, כאילו הרבה פעמים אני קל להאשים את העיצוב צליל, וזה בסוף התפקיד שהוא לא נכון או משהו כזה. יותר עובד. אוקיי, זה כבר נחמד, אני לא רוצה להתעכב על זה יותר מדי. בוא ננסה, כאילו לפעמים גם התפקיד הכי פשוט הוא זה שיגרום לזה לעבוד, לא לפעמים, הרבה פעמים זה מה שיקרה, ואז אני פשוט מתפתה לנסות לפשט כמה שיותר את הדבר. אז זה יהיה 7. דודו, אז זה מגניב. אי מינוס 7. נחמד. נעשה את זה מינוס 5. קופץ לפה, קופץ לשם. איפה אני? לא יודע. אוקיי, אוקיי, הם לא מכוונים לצליל בכלל נראה לי. אני הולך לנסות משהו כאן, לא... אוקיי, זה בהחלט מעניין, אפשר לעבוד על זה עוד ולהמשיך לחפור על זה, אבל אני רוצה שנתקדם. איך אנחנו מבחינת זמנים? הגענו לשעה. אוקיי, אז אני נאלץ לעצור כאן, למרות שהיה עוד כמה דברים שאולי רציתי להראות, אבל זה הקונספט בגדול, אני כן חושב שחיסיתי את הקונספט של מה שרציתי לעשות. זאת אומרת, הצבתי לעצמי מגבלות, שזה דבר ראשון שאני מעודד אתכם לעשות, להציב לעצמכם מגבלות ואז לנסות למלא אחם כמיטב יכולתכם. אף פעם אל תתייחסו למגבלות האלה כ... לא יודע, זה משהו שחס וחלילה שאני לא אעשה, אבל זה דרך טובה להתחיל להזיז את גלגלי היצירתיות שלנו כדי ליצור. המגבלות שלי היו שאסור להשתמש בסינתסייזר, לא השתמשתי בסינתסייזר בשלב היצירה. הרעיון היה לעצב צלילים כדי למצוא השראה, ואסור היה לי להשתמש בפלאגינים חיצוניים או בפריסטים, למרות שכן השתמשתי ב-OTT
הנהדר כאן לבאס. זה לא נגמר כאן, כאילו אפשר לקחת את זה נורא רחוק, את הקונספט הזה. אני באותה מידה יכול עכשיו לקחת את הלופ הקטן הזה שעשיתי כאן ולהפוך אותו לטרק שלם, ואני יכול גם באותה מידה לקחת את הלופ הזה, להקליט אותו ולמתוח אותו ואז ליצור ממנו צלילים חדשים, והתהליך הזה לא ייגמר אף פעם, ולמצוא עוד דרכים לייצר מוזיקה ולמצוא השראה בתוך התחום הגדול הזה של העיצוב צליל. זהו בגדול, אני חושב. יש לכם שאלות, טענות, דברים שרציתם לדעת ולא עשתם לשאול? טוב, השיעור מוקלט, נכון? נכון, השיעור מוקלט. תוכל לשלוח אותו? ברגע שאנחנו נסיים, הוא לפי דעתי אוטומטית עולה לזה של BPM, ברגע שיהיה לי את הקישור, אני אשלח לכם. וואלה, תודה על ההשראה, נוף. תודה רבה. תודה רבה, נוף. נוף, כן עמית, תודה נוף, תודה רבה. איך משנים את הרעש של המטרונום? איך משנים את הרעש של המטרונום? כן. שאלה נורא ספציפית, יש לך שלוש אופציות, אם אני לוחץ כאן על החץ הקטן, קלאסיק, קליק ווד. הבנתי. אז אתה חושבת כאן את הרעש של המטרונום. תודה. וכיף. תודה רבה. נוף, תודה רבה. תשמרו על עצמכם, אוהב אתכם המון, שיהיה לנו ימים יצירתיים ונעימים. ביי ביי.